תודה לכל מתנדבי וידידי הפרויקט שחלקו איתנו חוויות אישיות. הבטחתי שיהיה מרגש, נכון? כדי לעזור לכם להתאושש, אנחנו נעשה את נחתה מוזיקלית קצרה, ואני שמחה להזמין לבמה את המוזיקאית והיוצרת המוכשרת יסמין אבן, שתשיר ותנגן שירי משוררים. אבל בזמן שיסמין עולה ומתכוננת, אספר שיש לנו הפתעה נוספת שאני בטוחה שנורית ודן, בעודם יוצאים, ישמחו לשמוע. שניים מהשירים שיסמין תשיר הערב נכתבו על ידי אחת היוצרות הנפלאות והאהובות עליי באופן אישי ביותר, תרצה אתר, הלא היא ביתו של נתן אלתרמן. היום ממש התבשרנו על ידי נתן סלור, בנה של תרצה ונכדו של אלתרמן, שהוא מעניק לנו רשות פרסום. אז יש למה לצפות, ותודה שוב שהגעתם. היי, ערב טוב. טוב, אז כמו ששני סיפרה, באמת תרצה אתר מצטרפת לאתר. וכן, שמחתי גם להיות חלק מהמרכאות שידוך הזה. היו לי כמה שיחות עם נתן, עם נתן סלור השבוע, וזה מאוד מאוד מרגש ומאוד מאוד ראוי ומשמח. טוב, ובגלל שזה מאוד משמח, אז קודם כל נתחיל עם שני שירים קצת עצובים, למען האמת, של תרצה אתר. אחד מהם כולכם מכירים, את השני אולי חלק מכירים, פחות מוכר. נתחיל עם הראשון, עם בלדה לאישה. אפילו ענני הגובה לא יכלו לשתיקתה, היא הביטה בלי סובע, היא הביטה וידעה, היא הביטה מתנצל על ההתעסקות הזאת עם המילים, כמו שראיתם, האתר של שירונט. קרו דברים מאחורי הגב? שירונט עושה בעיות בלהגדיל את הטקסט,
וזו הסיבה שחשוב שזה יהיה בפרויקט בן יהודה. אוקיי. טוב, אז כמו שאמרתי, את השיר השני, חלק מכם אולי מכירים, חלק לא. הוא גם של תרצה אתר, הוא נקרא היו היו מילים יפות. הוא נקרא גם מדליקי את עינייך. בעיניי אחד השירים הכי הכי מרגשים שנכתבו בעברית. הדליקי את עינייך השקטות האלה, הדליקי את האש, את הכחול, את הזהב, אמרי את המילים הנשכחות האלה, חזרי לומר אותן, אמרי אותן עכשיו. גוהץ כמו כולם, דברי כמו בחלום, דברי את כלות הנפש, מילים יפות אמרי הרבה וכל הזמן. לשיר של המשורר עידו בסוק, שהוא נכדו של משה בסוק, שנמצא בפרויקט בן יהודה. זה שיר שלו שנקרא מאוויים. מאוויים
שייך למבנה נשאר חלום, כאילו רק הגוף מסוגל להצמיח שומה, שריר מתוח מדי, הנפש לא. יש בה באמת הכוח שבורחה בו בגן עדן, נסיים עם שיר של רחל, עיניי אעצום. תודה רבה והמון המון ברכות לכל העוסקים במלאכה ולפרויקט בן יהודה, פרויקט חשוב שימשיך ככה, ואני מניחה שיש עוד הרבה שנים לפנינו, וגם הסופרים והמשוררים שהיום הם בשיא העשייה שלהם יגיעו לנקודה הזאת שיתועדו בפרויקט.
תודה. תודה רבה ליסמין אבן המוכשרת, גם על השידוך עם משפחת אלתרמן אתר.